לכם, תראו איזה אנשים, תראו איזה שלישייה. איך אתם קוראים לעצמכם? אנחנו להקת שפתיים. ומה השם שלך? בן. ושלך? דודי. ושלך? שחר. שחר, אתם רוצים לשיר לנו משהו ככה ב... בכיף. קודם כל, מאיפה אתם? מקריית אתא. קריית אתא, אתם פה קרוב. מה יש לכם להגיד פה על חיפה? מקום יפה פה, הכרמל, משהו, כרמליסטיות לפנים. אוקיי, אז בוא נשמע אותם, נחסוך בהכל. קדימה, תנו לנו משהו. נמצא עבודה זמנית, לא רצינית, היא גם לחתום בלשכה. אולי גם נמצא איזה נוסקטיבה. לא משהו עמוק. אתם מדהימים, אני אומר לך, אתם מדהימים בוודאות. תודה רבה לכם, שיהיה לכם בהצלחה. כל טוב, אנחנו נמשיך הלאה, בואו אחר.